להציל אותי? להציל? מה קרה לגמל שלך? קוריאה, ההורים שלי שלחו אותי לקייטנת אלפקות. הכל כדי להרחיק אותי מהפייסבוק בחופש הגדול. למה לא שמו לך את הדבר הזה ששומר על ילדים באינטרנט? קוראים לזה מסננת. זאת אומרת שהייתי יכולה להישאר בבית? כן, שכל. טוב, המזגן בורח. הכי בורח. מתנה לכל לקוחות נטוויז'ן לחופש הגדול. מסננת, מערכת הגנה מתקדמת לשמירה על הילדים באינטרנט ואפילו בפייסבוק. לקבלת המתנה, ייכנסו לאתר נטוויז'ן, מאמינים בשירות.